אנחנו בעמוד 191. למדנו איך שיש לנפש, עצמות הנפש, ואחר כך שיש מדריגות, רצון, שכל, מידות, מחשבה, דיבור, מעשה, ושצריך להיות המשכה תמידית. אם אין המשכה אז הכל מתקבל בשורש, וההמשכה זה רצוני, ובכל המשכה רצונית צריך להיות צמצום בין המדריגות. זה היה עיקר אבות, שרצון וצמצום זה הבא עדליה. אז קודם הזמנו את זה בנפש, עכשיו הגענו למשפט כאן שהוא אומר השורה החמישית מלמעלה. והדוגמה מזה, מה שדיברנו בנפש, הדוגמה מזה יובן למעלה, כלומר אצל השם בספירות העליונות. והגם שאין לו דמות הגוף ולא גוף, הקדוש ברוך אין דמות הגוף ולא גוף, מכל מקום דיברה תורה כלשון בני אדם, להתאבות העולמות הוא מבחינת הדיבור. התורה מתארת את המעשה בראשית כדיבור של השם, כמו שכתוב בדבר השם שמיים לעשו. לדיבורו של הקודש פולוך שהשם מדבר, זה פועל, זה חשיב מעשה. מה שאיתו השם, הדיבור והמעשה, שני הלבושים התחתונים של הנפש. הדיבור והמעשה, שזה כנגד עולם היצירה ועולם העשייה, זה כמעט הנוהח. בכל אופן הוא אומר שבאמת, הוא ממשיך ואומר, והן באמת בית מדריקות. לא שזה לגמרי אותו הדבר, דיבור ומעשה. את הדיבור הוא חשיב מעשה אצל הקודש ברוך הוא. אבל יש באמת שתי בחינות של לדבר ולעשות, גם למעלה. שוב, זה השורת של שני עולמות, יצירה ועשייה. והן באמת בית מדריגות דיבור ומעשה, מהדיבור בא לידי מעשה, את הדיבור מביא לידי מעשה. והדיבור עכשיו הוא עולה, הוא רוצה להסביר שכל מה שיש בנפש, מה שהוא אמר קודם, זה הכל נמצא למעלה. אז יש למעלה דיבור וגם יש מעשה. והדיבור מאיפה הוא מקבל? הוא מקבל מיותר מחשבתו יתברך, יש מחשבה של השם. וכמו שכתוב, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, הסימן של השם יש מחשבה, שזה יותר מהדיבור. הדיבור מקבל מהמחשבה. אחר יש משהו עוד יותר גבוה מזה, שזה המידות, המידות של השם. שהמחשבה מקבלת מהמידות. מה הפסוק של המידות? הוא כתיב ששת ימים עשה השם, שן שישה מידות. הששת ימים של מעשה בראשית זה מחסד עד יסוד, זה המידות העליונות. מידות העליונות של עולם האצילות, של המחשבה, המחשבה זה בחינת הבריאה, עולם הבריאה, נמשכת מהמידות האצילות. אחר כך יש משהו עוד יותר גבוה מהמידות, שזה החוכמה, השכל. בעולם האצילות, החבד, שזה נכלל בחוכמה, הוא כתיב כולם בחוכמה עשית. אז סימן שיש חוכמה, והמידות מקבלות מהחוכמה. עכשיו זה שהעולם נברא בחוכמה, חוץ מהפסוק הזה כולם בחוכמה עשית, גם כמאמר בראשית, נע ממאמר, הוא חזר אמור שבראשית זה גם אחד מהמאמרות של שמעשה בראשית, רק שזה מאמר סתום, בגלל שלא כתוב בפירוש ויאמר אלוקים. את כל המאמרות כתוב ויאמר, זה מאמר גלוי, אבל זה מאמר סתום בראשית. התרגום ירושלמי מתרגם את זה בראשית בלה בחוכמתה, שבראשית זה בחוכמה, כמו הפסוק ראשית חוכמה. הסימן שיש בחינה שמעשה בראשית שבא מהחוכמה, והחוכמה זה למעלה מהמידות, שהחוכמה הוא ראשית העשרה מאמרות. זה משתרשר מהחוכמה למידות המחשבה ועד לדיבור
שהדיבור חשיב כמעשה, אז גם שזה שתי בחינות. מה ההבדל בין ששת ימי בראשית לעשרה מאמרות? אז מה שהוא אומר כאן, שעשרה מאמרות זה כבר שזה מגיע לדיבור. ששת ימים, שישה ימים עשה השם, זה המידות של עולם הצילות, שזה חלק מההשתלשלות. אז שזה מגיע לדיבור. אז זה מה שאומר כאן, שיש עוד יותר ראשית, מה זה בראשית, איך הוא מסביר את הראשית בחוכמה? שזה הראשית, זה שחזר אמרו שזה נמי מאמר, לא שזה מאמר כמו שאר המאמרות, כמו הפיפשט, שאר המאמרות זה כתוב היום. מה שזה נמי מאמר זה כמו, כשמו כן הוא, ראשית זה ראשית העשרה מאמרות, כלומר שזה ראשית ההשתלשלות, שמזה מגיע עשרה מאמרות. זה ראשית הגילוי בעולם האצילות. שמזה יורד, מהחוכמה זה יורד לשישה ימים, מהשישה ימים זה יורד למחשבה, ומחשבה זה יורד לדיבור, בדבר השם שמה הם נעשו. עכשיו זה היה תרגום ירושלמי שהוא מתרגם את זה בחוכמתה. אבל יש תרגום אונקולוס, שזה התרגום הרגיל, והוא מתרגם את המילה בראשית לא בחוכמתה, לא בחוכמה, אלא בקדמין. קדמין זה בחינת קדם, שקדם זה יותר גבוה מעדן, כתוב גן בעדן מקדם, ועדן זה חוכמה. אז אם קדם זה לפני עדן, לפני חוכמה, אז קדם זה קטר. ומה זה קטר? קטר זה רצון. לכן הוא אומר שמה שתרגום אונקלוס מתרגם את זה בקדמין ולא בחוכמה, לא חוכמה כמו תרגום ירושלמי, רק בקדמין, והיינו הרצון, אז זה המדרגה עוד יותר גבוהה. עכשיו הוא מסביר שכל המדרגות שאמרנו בנפש הכל פועל במעשה בראשית. זה שיש רצון זה בקדמין, זה שיש חוכמה זה בחוכמה. עכשיו זה יש גם פסוק, כולם בחוכמה עשית. על רצון, על פניות הרצון, יש גם פסוק שלא מביא, שזה כל אשר חפץ השם עשה. שחפץ זה התענוג שבתוך הרצון, זה פניות הרצון. אז זה, הוא לא מביא את זה, למה? בגלל שהוא לא דיבר על תענוג כמדרגה בפני עצמה בהשתלשלות. כשהוא דיבר על ההשתלשלות בנפש, הוא רק דיבר מעצמות הנפש, יש דילוג, צמצום, שזה רצוני, שזה מגיע לרצון, מהרצון זה מגיע לשכל וכו', השבע מדרגות שהזמנו. אבל שוב, יש פסוק, כתוב שיש שלושה פסוקים עיקריים על מעשה בראשית. אחד זה בדבר השם שמיים נעשו, שזה דיבור, זה עשרה מאמרות. השני זה כולם בחוכמה עשית, שזה חוכמה. והשלישי זה כל אשר חפץ השם עשה. זה בעריכות, זה הנושא של קונטרס עץ החיים של הרבי הרשב, שהוא כתב את זה בשביל תם חיתמים, שהיום זה יום הולדת של תם חיתמים. הרבי אמר שצריך לעשות חודרון, לעשות מאוד שמח היום, לכן גם כן שענו את הניגון ההכנה של הרבי הרשב. בכל אופן, שהוא יסד את הישיבה, הוא כתב בשביל הבחורים של הישיבה את הקונטרס עץ החיים, שזה בעצם איך צריך ללמוד תורה בישיבה. בעיקר הנושא שם זה דווקא שלוש המדרגות האלה, שלושת הפסוקים. בדבר השם שמיים נעשו, כולם בחוכמה עשית, כל אשר חפץ השם עשה. אז כאן הוא הביא את שני הפסוקים על עשרה מאמרות, בדבר השם שמיים נעשו, ועל החוכמה הוא הביא כולם בחוכמה עשית. על הכתר הוא לא הביא את החפץ, כנראה בגלל הסיבה שאמרתי. הוא מביא את התרגום, תרגום אונקלוס, שהוא מתרגם את זה בקדמין. בקדמין זה בחינת כתר, והיינו הרצון. זה שיש רצון במעשה בראשית זה פשוט, זה גם כתוב בזוהר. כמו שכתוב בזוהר הקדוש, כד צדיק בראותה למבלי אלמה, שעליו ברצונו של השם יתפרח לברוא את העולם. אז יש רצון, בלי רצון אין כלום. עכשיו הוא אומר שבעץ חיים יש מאמר, יש משפט שהוא דומה לזה, אבל תכף הוא יחלק בין שני המשפטים.
שבעץ חיים יש משפט כשעלה ברצונו הפשוט להציל. מה שיש עליית רצון להציל, המשפט הזוהר זה כד צדיק בראות על מבלי אלמה, שעלה ברצונו דברו אותו עולם. מה ההבדל ביניהם? כן, יכולה זה אותו הדבר. וכמו הדרך משל הנעל, שנמשך מהרצון, כמו שהזמנו לגבי הנפש, שכל הפעול, כל ההמשכה זה רצוני, שיש המשכה מרצון לסכר ומסכר למידות, ואחר כך למחשבה, דיבור ומעשה. כמו כן, הוא בדוגמה למעלה, אותו הדבר בדיוק מעשה בראשית, איך שהשם פעל אצל מלמעלה, לתחילה הוא התעוררות הרצון. דבר ראשון זה כד סדיק פירותיו, אשר עלה ברצונו. מה זה עלה ברצונו? מה זה הביטוי עלה ברצונו? זה נקרא שהרצון מתעורר. כל התעוררות זה נקרא עלייה, כמו שאדם מתעורר בבוקר מהשינה. אז מה הוא עושה? הוא קם, ככה הוא שוכב. כל התעוררות זה לעלות. שאומרים שעלה ברצונו, הסימן שהרצון התעורר, הוא קם. אז כאילו זה פשט במושג כד צדיק בראותיו, כאשר עלה ברצונו. או כמו שכתוב שישראל עלו במחשבה. את כל העלייה זה התעוררות. באמת, הילד שאדם מתעורר, כל פעם מתעורר לעבוד את השם מחדש, צריך להיות חדשים לבקרים, כל בוקר להתעורר, אז יש בזה עלייה, עילוי אחר עילוי. אם האדם רוצה לעלות בקודש, אז הכל תלוי בהתעוררות. אז הוא אומר שיש דוגמה למעלה, תצחילה הוא התעוררות הרצון על העולמות, שיש התעוררות שהוא רוצה, שזה בא לו. אז איך אומרים סיום? שבא לו פתאום לברוא את העולמות. זה נקרא התעוררות הרצון. ומה שעכשיו הוא מחלק בין שני המאמרים שאמר קודם, שתקורה זה אותו הדבר. ומה שכתוב בעץ חיים כשעלה ברצונו הפשוט לברוא את העולם, להציל, אז ההתעוררות כאן זה התעוררות באור אינסוף שלפני הצמצום. זה אורו הפשוט, רצונו הפשוט להציל. עכשיו לשמוע, איך הוא הגיע למילה שמו? הוא חושב שאנחנו מבינים, והוא באמת הסביר את זה קודם, שהאור אינסוף שלפני הצמצום זה נקרא שמו, שעד שלא נברא העולם היה הוא שמו בלבד. ושמו הוא אומר זה בגרמטי רצון. זה שיש שם לפני הצמצום זה רצון. מה זה הרצון? זה התעוררות. מה שההתעוררות להציל ברצונו הפשוט, זה גוף הסוד של שמו הגדול שלפני הצמצום. ומה, זה המשפט בעץ חיים. זאת אומרת, הוא אומר שהמשפט בעץ חיים זה בעצם יותר גבוה מהמשפט בזוהר. ומה שכתוב בזוהר, כד צדיק בראותיו למבלי אלמא, שגם כן הרבה מאוד פעמים בחסידות מסבירים את זה אותו הדבר, שזה באור אינסוף שלפני הצמצום. אבל הוא אומר שבעץ חיים גוף האריזה מפרש את המשפט הזה, שהוא הרצון דאק. שמה שכתוב בזוהר, המשפט צדיק בראותיו למבלי אלמא, זה הרצון דאק, שזה אחרי הצמצום. המשפט של העץ חיים גופה זה לפני הצמצום, ואפשר לדייק ששם במשפט של העץ חיים כתוב רצונו הפשוט. יש תוספת של המילה פשוט. אז רצונו הפשוט זה משמע שזה במקום של האחדות הפשוטה של הקודש ברוך הוא, זה לפני הצמצום. אבל מה שכתוב במשפט הזוהר, בדרך כלל הזוהר הוא לא מדבר לפני הצמצום. לכן זה מתקבל מאוד שהזוהר שאומר שעלה ברצונו מדרגה מאוד גבוהה, אבל זה המדרגה הכי גבוהה, הרצון הכי גבוה אחרי הצמצום. ומה זה? זה הרצון של האק. שזהו הרצון דאק, שהוא בחינת מחשבה כללית, שבעצם הרצון דאק גם קוראים לזה המחשבה הקדומה דאק. שעל
זה נאמר המשפט המפורסם של את מחשבה תפיסה בכלל, שאין שום מחשבה שתופס בשם, אפילו המחשבה הקדומה דעת. למה? בגלל שזה אחרי הצמצום. עכשיו אתה מכוון את זה, שזה השמו הגדול שלפני עצם שברוך הוא. כתוב, עד שלא נברא העולם היה הוא ושמו, במקור כתוב הוא ושמו הגדול. בציטוט בדלת לא אומרים את המילה הגדול. עד שלא נברא העולם היה הוא ושמו בלבד. יש לפעמים השלה הקדוש גם כן מביא נוסח הוא ושמו אחד. את הנוסח שלנו, גם מה שתמיד כתוב בחסידות, הוא שמו בלבד. ויש נוסח הוא שמו אחד, ואז הוא שמו אחד, זה ראשי תיבות הוא. זאת אומרת שזה הכל הוא. הכל זה אותו עצם אחד, הוא שמו אחד. ושהוא הנוסח שלנו זה הוא שמו בלבד, והנוסח המקורי זה הוא שמו הגדול בלבד. שאומרים כל פעם ברוך הוא ברוך שמו בהחלט, אפשר ככה לכוון, שזהו שמו שלפני הצמצום. ושמו שלפני הצמצום זה ההתעוררות הרצון לבואות העולם. כלומר ששמו בגמרתי רצון. שכמו שידוע, הגמרתי הזאת שמו רצון זה גמרתי הקדומה, זה ממש מהקבלה הכי ראשונה. יש כמה גמרתיות שזה יסוד היסודות בקבלה, שאחד מהם זה הגמרתי הזאת, שמו בגמר של רצון. בכתבי אביזו הוא מסביר את זה, למה שמו זה בניית רצון. ועכשיו המספר הזה, 346, זה י' כבריבוע וו' כבריבוע. בשם הוויה יש שני ייחודים, י' כ' וו' כ', ייחודי אלה, ייחודי תתה. י' כ' זה 15, בריבוע זה 225, ו' כ' 11, בריבוע זה 121. יחד שווה שמו, זו הכוונה בכתבי אביזה. לכן זה השם של השם, בשמו, וזה השם הזה, זה י' כבריבוע ועוד ו' כבריבוע, הוא שווה רצון. עכשיו השאלה איפה הרצון? אז הוא אומר שמה שכתוב בזוהר, כצדיק בירות אלה מביאה מה זה בעצם זה הרצון של אק. הרצון של אק זה גם נקרא המחשבה של אק. הרבה פעמים רצון, את כאן רצון ומחשבה בהשתלשלות שהוא הסביר, אז זה שתי מדרגות מאוד רחוקות. אם יש 1, 2, 3, 4, 5, 6, אז הרצון זה היה 1, ומחשבה זה היה 4. זאת אומרת שיש רצון, שכל, מידות, מחשבה, דיבור, מעשה. זה ממש לא אותו הדבר. אבל לפעמים, כמו שיסביר, המילה מחשבה זה מילה מאוד מאוד גולמית בקבלה וחסידות. זה יכול להיות כל המדרגות, מה שדמר מדיבור. הכל זה מחשבה. מחשבה יכול להיות דבוש המחשבה, שזה אותי אותה מחשבה. יכול להיות יותר גבוה ההירחור של הלב, שזה קשור למידות או השכל, או גם הכתר. גם הרצון, הכל יכול להיקרא מחשבה. יש כמה משפטים חשובים מאוד שיש נוסח אחד מחשבה ונוסח שני רצון, כמו למשל מה שהבעל שם טוב אומר, שבמקום מחשבתו של אדם שם הוא נמצא, איפה שאתה חושב שם אתה נמצא, ממש. ויש נוסח אחר שבמקום רצונו של אדם שם הוא נמצא, שני נוסחאות. איפה שאתה רוצה להיות, שם אתה נמצא. כלומר שמחשבה בלי רצון זה לא מספיק בשביל לשים אותך שם. צריך להיות מחשבה שזה עם תוקף, עם רצון, עם כיוון. במקום מחשבתו של אדם שם נמצא, במקום רצונו של אדם. איפה? זה מהבעל שם טוב. אבל יש משהו הרבה יותר קדום. שזה בקבלה גם כן, כמו בפעמת המלך וכו', שהאור אינסוף של תנאי הצמצום, מה שגם מלכות לאינסוף, זה, או שקוראים לזה המחשבה דאנה אמלוך, שלפני הצמצום, או שקוראים לזה הרצון של אנה אמלוך, שלפני הצמצום. שעל זה כתוב כד,
זה כתוב בריש הומנותא דמלכה. הריש הומנותא, הראש בתחילת הרשות, הומנותא זה רשות של המלך, שזה מלכות אין סוף, אז גליף גליף ומתי ואילה, שזה מה שהשם שיעבי עצמו בכוח, כל מה שעתיד להיות בפועל, שזה כבר מדרגת קדמון של לפני הצמצום. אבל המלכות של מדרגת אחד, שעל זה נאמר בריש הומנותא דמלכה, או שקוראים לזה המחשבה דא נאמוך, או הרצון דא נאמוך. אז רואים שמחשבה ורצון קשה להחליף ביניהם. אז כאן יסביר לנו למה. את הרצון, עליית הרצון של הזוהר, כתוב בעץ חיים שזה עליית הרצון דאג, שזה אחרי הצמצום, שזהו הרצון דאג שהוא בחינת מחשבה. עכשיו הרצון דאג הוא בעצמו מחשבה כללית על כללות ההשתרשדות, שזה נקרא כולם נזכרים בסקירה אחת במחשבה הקדומה דאג. רצון זה אינו עדיין בהתעורר. אמרנו שרצון זה שאתה מתעורר לעשות משהו בגלוי, אז הוא אומר שרצון הזה הוא עדיין לא בהתעוררות רצון גלוי, איך שזה באק, כי אם בבחינת הסכמה בלבד, יש רצון שאני הולך על זה, אבל בדיוק מתי אני הולך על זה, זה לא מוחלט עדיין. אז יש רצון שזה, שאדם מסכים, כמו קוראים לזה תוכנית מגירה, שיש לי רצון למשהו, איזה שלב זה יתממש, בינתיים זה הסכמה בנפש, הרצון. אז הוא אומר שרצון כזה, שזה בחינת הסכמה בלבד, קוראים לרצון בעצמו מחשבה. שזה, הרצון נמצא במחשבה, בהסכמה. ואחר זאת המחשבה וההסכם, אחרי המחשבה הזאת שזה בבחינת הסכמה בלבד, הוא התעוררות רצון גבוה לעולם. ואחר כך יש ממש רצון. מה זה הרצון ממש? זה כבר כתר והצילות. אומר שהרצון של אק זה רק בגדר מחשבה, לכן קוראים לזה מחשבה קדומה דאק. זה רצון, אבל רצון לא גלוי. רצון גלוי זה שאתה כבר רוצה משהו בפועל, אתה רוצה עכשיו לעשות את זה, להתחיל לגלגל את זה. עכשיו, ואומרו בקדמין ברע, היינו משום שבלא מחשבותי מחשבותיכן, וכאשר עליו מחשבה כבר נתאבה. בקדמין הוא מסביר, וככה זה לא כל כך ברור כאן מהמשפט, מהקיצור זה כן ברור, שמה שהתרגום אונקלוס אומר בקדמין, הכוונה הרצון הגלוי. הרצון הגלוי זה כתר דאצילות, שזה אחרי המחשבה דאק, שזה גם נקרא עליית רצון דאק. ואומרו בקדמין ברע, היינו משום שדלא מחשבותיי, וקודם הוא השתמש בפסוק הזה, לא מחשבותיי מחשבותיכם, למדרגת המחשבה, מה שקראנו המדרגה הרביעית, שזה ממש זה עולם הבריאה, שזה למעלה מהדיבור. עכשיו הוא מקפיץ את הפסוק הזה, לא מחשבותיי מחשבותיכם, וכותב את זה על הרצון דאק, שזה יותר גבוה ממה שקראנו רצון בכלל. מה שאנחנו קראנו רצון עד עכשיו זה רצון גלוי. הרצון דאק זה לא רצון גלוי, זה רק רצון בבחינת הסכמה. וזה גם כן אחרי הצמצום. יש רצון עוד יותר, שזה שמו, בגלל מה של רצון לפני הצמצום. והכל זה נמשך מהעצמות, שזה כל הדברים, גם השמו, אין בזה שום ערך כלל וכלל, לעצמותו יתברך. אז יש העצמות, יש כמה וכמה מדרגות של רצון, עד שמגיעים לרצון הגלוי, שזה נקרא בקדמין. וכל מה שלמעלה מזה, זה בגדר מחשבה. זה לא מחשבותיי מחשבותיכם, זה כאשר עליו מחשבה כבר נתאבה, ברגע שמשהו עולה במחשבה של השם, אז כמו שהוא כותב, שהרבי הרש"ב כותב בתחילת ס"ו, בהמשך ס"ו, שהבכוח אצל השם זה לא חסר בפועל, זה קורה בפועל, רק שאינו בבחינת מציאות כלל. ברגע שהשם חושב, אז הוא מתאבה,
אבל הוא מתהווה בהתקרסיה לגמרי שאין בזה שום מציאות נמצאת כלל. ואחרי זה הוא רצה עכשיו, אחרי לא מחשבותיי מחשבותיכם, שכאן הוא מפרש את זה על, על המחשבה הקדומה דעת, שהוא גם כלל זה הרצון דעת, אז אחרי זה צריך לבוא רצון הגלוי על העולמות, שזה נקרא בקדמין. והרי כל זה, כל מה שאמרנו, כל המדרגות וגם השמו שלפני הצמצום, הוא באין ערוך לגבי העצמות, אין בזה שום יחס וערך לגבי עצמותו יתברך. לכן צריך להיות מהעצמות התעוררות הרצון, בדרגה הכי גבוהה, גם בדרגת שמו. אין לזה שום אין ערוך לגבי עצמות, כולה רק לאחזו, איך מתנגזר, עכשיו מצטט מסוף פתח אליהו, שכל העמידות של השם, גם העמידות של לפני הצמצום, הכל זה רק לאחזו, איך מתנהג העמה בחסד וברחמים וכו'. אבל לא דעית לך צדק ידיעה, דיו דין, ולא משפט ידיעה, דיו רחמי, ולאו מכל עינון מידות כלל, אין לך, אתה בעצמך אין לך שום מידה כלל וכלל. והיינו דעקול הוא באין ארוך כלל לגבי עצמות. וכללות הגילוי הוא רק גילוי רצוני. עכשיו, זה שהכל המדרגות האלה, מי שמו עוד למטה, שזה הכל מתעורר ומתקדה, זה הכל פעולה רצונית. כלומר שהעצמות רוצה שיהיה רצון. כמו שהזמנו שצריך להיות רעבה דחור רעבין, צריך להיות רצון, שיהיה רצון. והמשכה הזו הרי צריך להיות תמיד, את כל הזמן צריך להיות פעולה רצונית של להגיע ממדרגה למדרגה. שאם יהיה חס ושלום הפסק בזה, הרי יתקלל הכל בעצמותו. ברגע שיש הפסק, רגע של הפסק בהמשכה הזאת, מהעצמות לרצון, מרצון עד הרצון הגלוי, מהרצון הגלוי לסכר ולמידות, למחשבה, דיבור ומעשה, אז אם יהיה הפסק באיזה מקום, אז הכל חוזר, כמו שאמרנו פעם קודמת, מתכפר וחוזר ומתקלל בתוך העצמות. והמשכה הזאת צריכה להיות על ידי הצמצום. עכשיו, היות שזה רצוני, זה היה עיקר החידוש של הפרק הזה, שכל תהליך רצוני צריך להיות צמצום, שצמצום זה לסלק מה שלא שייך לעניין ולהתרכז על מה שאתה רוצה. לכן יש שני פירושים במילה צמצום, סילוק וריכוז. אז כל המשכה שבאין ארוך צריך להיות צמצום, כל המשכה רצונית. והמשכה הזו צריכה להיות על ידי הצמצום, ותמיד צריך להיות צמצום, כל רגע צריך להיות צמצום, אחרת זה הכל מתפטר. צריך להיות צמצום, זה להיות ההשפעה והמשכה, וזהו המחדש. כל זה זה בשביל שנעביר את הפסוק, המחדש בטובו בכל יום תמיד, מעשה ראשית שבכל יום ובכל עת ובכל רגע. יש פה שלוש בחינות, יום ועת, סימן שעת זה פחות מיום. אז בכל יום ובכל עת ובכל רגע צריכה להתחדש המשכה הזו, להיות שזהו רק גילוי רצוני. המשכה זה רצוני, ואם זה לא מתחדש אז זה מתבטל, זה חוזר לשורש. זה גם רצוני וזה גם באין ארוך לגבי העצמות. אבל כן צריך להיות התחדשות תמיד בהתחדשות יסודית. זה היה הביטוי שהוא רצה להסביר לנו כאן בכל המאמר, התחדשות יסודית. קיצור, יבאר יתרון מעלת ההשגה הבאה מההתחדשות יסודית, שזה, יש בזה ארבע מעלות לגבי חידוש הישנות. ומה זה ארבע מעלות? שיש, הוא הרבה יותר עמוק, ההשכלה השנייה שמתחדשת על ידי בהתחדשות יסודית זה הרבה יותר עמוק מההשכלה הראשונה, אבל לא סתם שזה הרבה יותר עמוק. דבר שני, מהות העומק, מה זה מהות העומק? הוא הסביר שהכוונה שזה התחדשות בעצם הפנימי של ההשכלה, לא רק בחיצוניות של ההשכלה.
דבר שלישי, מה שמתחדש זה נקודה חדשה, אבל היא לא נקודה מצומצמת כמו חוכמה גבויה, זה חוכמה סתימה של הכתר. והביטוי המיוחדת שהוא השתמש בה זה נקודה רחבה, שלכאורה זה הרכב של שני מושגים הפוכים, נקודה רחבה. אז הוא אומר שנקודה רחבה, הכוונה שכל מה שעתיד לצאת מהנקודה כבר כל גלוי בתוך הנקודה, אבל גלוי. בחוכמה הגלויה זה לא גלוי, אבל בחוכמה סתימה הנקודה היא רחבה. וזה מה שמתקדם בהתחדשות יסודית. ויסביר מה אותו, יש מה זה המהות, מה הפעילות של הביטוי הזה, נקודה רחבה. ודלת, במוצא דבר, מה שיוצא מההשכלה, שזה שהוא מוליד הרבה הרבה חילושים, כמו נתן דוגמה, כמו שהראשונים שמעמיקים בסוגיה בגמרא, שמולידים הרבה הרבה חילושי תורה, שהוא גילוי חדש, וכל מה שמגלים זה חילושים, כלומר גילוי חדש, וזה יסודי וזה עיקרי. זה מעניין שאלף בית גימל כאן, הוא לא כתב את זה בפנים בכלל. הוא מוסיף את זה, זה חידוש של הקיצור. שוודאי יש כוונה בזה, אבל זה לא היה כתוב בגוף המאמר. אולי זה עלה במחשבה. הוא עלה ברצונות, זאת אומרת, או בעומק של הרצון, למצוא את הנקודה כלפי השתל שלו. הוא לא הגיע לעניין הזה של עלה במחשבה. זה... עכשיו הוא כותב קיצור של העמוד הקודם, ושם הוא רק אמר שיש בזה, הוא אומר שוועדלת אם נקרא באמצע העמוד תסתכלו, כתוב ועדלת ממוצא דבר אנו למדים עניין חידוש דבר בהשכלה עמוקה. זה הדבר הרביעי, שיש חידוש דבר בהשכלה עמוקה כשיטת הראשונים בסוגיות הש"ס אשר מהספרות דאבאיות וישובן למדו מזה כמה השכלות עמוקות. עד כאן לא מוזכר כאן א' ב' ג' שזה גילוי חדש וגילוי יסודי וגילוי זה מחפשים את זה בעומק. כן, ודאי, מחדשים מתוך השלושה הדברים הקודמים. קודם היו שלושה דברים שמה זה התחדשות יסודית, שזה עומק יותר ועומק פנימי ועצמי, ושמגיע עד החוכמה הסתימה, ששם יש לו נקודה רחבה, ואחר כך מתוך כל זה הוא מחדש. אני רק אומר שמה שכאן הוא כתב א' ב' ג', והדבר הרביעי זה לא היה כתוב במאמר. אז זה חידוש, יש בזה איזה כוונה. יש גילוי חדש וגילוי יסודי וגילוי עיקרי. יבאר בסדר הכוחות רצון זה, עכשיו אחר כך הוא מציל להסביר מה שלמדו היום ומה שלמדו גם פעם קודמת, שיש רצון בשכל ומידות ומחשבת דיבור ומעשה, שיש מדרגות, ולמעלה מהכל יש את עצמות הנפש. והמשכה הוא א' כסדרן, צריך להיות, זה גם שאלו למה העצמות יכול מיד לעשות עשייה, אבל כדי שזה יהיה גילוי של אורן צורה מלא כל המין, שזה יהיה גילוי פנימי בסוף, אז צריך להיות ההמשכה כסדרן, ככה השם קבע במעשה בראשית, שמעצמות הדבר הראשון שמתגלה זה רצון, ואחר כך שכל ומידות ומחשבה דיבור ומעשה, אז צריך להיות כסדרן. ובית בין כל מדרגה ומדרגה צריך להיות חייב להיות צמצום. למה צריך להיות צמצום? א', בגלל שזה רצוני, בכל המשכה רצוני יש בזה צמצום, ששוב, צמצום זה סיווג מה שלא שייך וריכוז על מה שרוצים. וב', בגלל שהמדרגה השנייה אין לו שום ערך, כמו רצון ושכל, אין שום ערך בין השכל לבין הרצון. בין הרצון לבין השם זה פשיטה שאין שום ערך, אבל גם בין מדרגה למדרגה אין ערך. כלומר שמה שאור השמש מיר מהשמש, אף או פי שאור זה רק הערה, אבל יש לו ערך. בגלל שהשמש הוא מאור, הוא מאותו מהות, אותו עניין. אבל שכל מרצון אין ערך, מידות רגש משכל אין ערך. מחשבה מרגש אין ערך, ככה דיבור ממחשבה, ככה מעשה מדיבור. אפילו שהוא אמר קודם שיצרה קודש ברוך הוא דיבור חשיב מעשה,
אבל בתור לבושי הנפש, כמו שאני מדבר ואני עושה משהו, זה שני דברים שונים לגמרי. זה כל כך שני דברים, זה לא כמו, אם אני מדבר, זה לא כמו אור השמש, מהשמש, מתוך הדיבור שלי יצא מעשים. אין שום קשר. הרי המחשבה דיבור ומעשה זה שלושת הקווים של האות ה', כך כתוב בחסידות, שהאות ה' זה כולל את כל הלבושים, הקו העליון שהוא מאוזן זה המחשבה, הקו הימני שעובד מהמחשבה זה הדיבור, והקו הקטן שהוא מנותק מהגג זה המעשה. אז המעשה והדיבור זה שני דברים. ובכלל המעשה זה לא יוצא מהדיבור, זה יוצא מהמחשבה, או דרך עין, דרך ניתוק. כן, אבל אצלנו זה יותר מודגש שמובדל. אצל הקדוש ברוך הוא, כנראה זה לא מובדל. אצל הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר הכל זה אחד, כן. אבל איך שזה מתגלה, כל מרגע... אבל המחשבה מיד זה הידיבור. אבל הכל, כל המדרגה, ודאי שזה פועל מן רגע, כן, עד מהירה ירוץ צברו. אבל כל מדרגה זה באין ארוך לגבי המדרגה הקודמת, ולכן צריך צמצום. מה שצמצום, צריך צמצום בגלל שני הדברים שדיברנו במשך כל המאמר הזה. צריך צמצום בגלל שזה רצוני, וכל המשכה רצונית חייב להיות צמצום. וגם צריך תמצום בגלל ששתי המדרגות מכאן לשם, מאלף לבית, זה אין הלוך, אין קשר ביניהם. אז בין יש ויש אחר צריך עין באמצע, כמו שדיברנו עין. העין באמצע זה סוד התמצום. לא איך התמצום מוליד את ה... לא, לא. תמצום זה שתת ביניהם, זה משהו באמצע. זה עין שבין יש ליש. אי אפשר להגיע ליש אחר בלי עין. שהעין זה צמצום, צמצום זה, את העין זה צמצום בעצם לצמצם את הקודם. זה שצריך צמצום בגלל שאין ארוך זה יותר צמצום בבחינת צידוק. זה שצריך צמצום בגלל שזה רצוני זה יותר צמצום בבחינת ריכוז. זה שזה פעולה רצונית ההמשכה צריך לצמצם הקודם להתרכז רק על זה. מה שאתה רוצה. זה שצריך צמצום בגלל שאין שום קשר בין המדרגות, הכוונה שצריך לצמצם את המדרגה הקודמת, שזה לסלק אותו, להעלים אותו, בשביל לגלות את המדרגה הבאה שאין לו שום קשר אליו, לכאורה. זה הפעולה של הצמח, של הזרע באדמה, הוא צריך להיות מרכב. נכון, נכון. זה הדוגמה תמיד של עין בין יש ליש. בכוונה. אין התקללות, אם אין ערוך בין כל הדרגות, איך זה פועל ביחד? מה? איך כל הדרגות האלה פועלים ביחד, בבן אדם, אין ערוך בין כל הדרגות? תנסה. זה כמו הכנעה, הבדלה והמתקה. שמה? בסדר. זה תהליך, הצמצום, זה ההבדלה. השלב הקודם נכנס להכנעה, החידוש הבא זה המתקה. בסדר, שזה יהיה ככה. למה לא? אז הוא אומר שיסביר דוגמתם בעניין ההתאבות, שיש בהתאבות יש ששת ימים מסע, שזה מידות האצילות, זה נקרא מידות. יש בדבר השם, זה דיבור. יש בחוכמתה, שזה חוכמה, זה שכל. יש בקדמין, שזה רצון. עכשיו, מכאן אני לומד שבקדמין הוא פירש את הרצון הגדוי, לא על הרצון דאק, שזה מחשבה ורצון רק בבחינת הסכמת גלשה. אחר כך הוא אומר, היי, קל צדיק בירותה. קל צדיק בירותה זה לשון הזוהר. וקל צדיק בירותה, בעץ חיים הוא מסביר את זה על... הרצון דאג, שזה בעצם המחשבה הקדומה דאג. והרצון שלפני הצמצום הוא לא כותב כאן. ועד כאן זה הקיצור.